הרדוף הנחלים. עץ קטן על גזע. זה נקרא שיח מעוצב על גזע. שאנחנו אומרים שימושים בגן, איפה משתמשים בו וכו'. זה נקרא שיח מעוצב על גזע. מה זה אומר? זה אומר שאילצו, אתם רואים שליד, ממש, כן, אבל ממש ליד, עכשיו צומחים לו מלמטה, מהשורשים, כן, יש לו, צומחים לו ענפים. זה חומר גיזום. ואז מה שעשו זה בעצם על ידי גיזום והכוונה יצרו ממנו עץ קטן. הוא יפהפה, דרך אגב. תצרוך את מים מעטה, ויש אותו בצבעים של לבן, ורוד וורוד פוקסיה. זה משהו אחר. השתמש פה במקום ש... עדיף שתוקים פה משהו רעים, כדי שלא יפה. בגני ילדים לא שמים, בגני ילדים לא שמים, אבל זה צמע... למה? של פר ורעיל. העלים שלו רעילים, הפירות שלו רעילים, ומי שמנסל... אחד מת מזה, דרך אגב. לקח את העלים, עשה חליטה, חליטה של תה מים, ושפה את המים. עכשיו, שאני מדברת עם זה, דרך אגב, שאני...